מצליח לעדור. איזה מרחב יש שם לברק יצחקי, שם את הכדור הזה אצל זהבי. גם פולסקי על זהבי. זהבי! הכדור ברשת! יצחקי מול נוסבאום. זהבי! 2-2! ביחה. עכשיו יצחקי. רדי חופשי! איזו החטאה! אייבינדר יצחקי. יצחקי ברחבה ופריצה ומרבל. הנה ההזדמנות של מרבל! אבל הוא שולח את הכדור הזה, משאיר את הכדור הזה לרדי, ועכשיו הכדור אצל זהבי. דור מיכה מול רועש. זהבי מחזיר את הכדור הזה למיכה, ואיזו הצלה של קלה! כדור חוזר לזהבי. עוד כדור עולה לתוך הרחבה, וזה שער עצמי! שער עצמי! חיים משתלט יפה על הכדור הזה, דבור. הוא מחזיר את זה לבן חיים, מהלך מצוין! האם זה כדור עונשין 11 מטרים? לא אומר לי. הנה, מול בקהל. מעלה את הכדור! וזה למשקול! הכדור הזה של זהב. אביטה לא מצליח לעבור את אלברמן. פריצה מוצא את זהבי, והכדור חוזר לפריצה. עכשיו אצל מיטרוביץ', והנה ההזדמנות לשני, ומרציאנו עודף, וזהבי, ושוב מרציאנו, ושוב זהבי, והכדור בפני 2-0. דבור, אבי שם. פעם פטי עוצר אותו, אבל איזו טעות, פריצו! כדור פעמוד ובעיניים של מרציאנו. הנה יצחקי לזה אבי בן חיים בצד שמאל, רדי בצד ימין. רדי יכול לבוא לשער מכאן, וגם עושה את זה, אבל שלוש. צריך עכשיו טיבי, וטיבי הולך, יכול לבעוט לשער, טיבי! וחייבה עוד מציל את זה. יצחקי עבר הרחק הרחק לצד שמאל כזה. מיכה בצד ימין, והנה עכשיו מיטרוביץ' מכניס כדור נהדר פנימה, זו הזדמנות! והצלה הגדולה של חייבה. עכשיו זה סביר. כדור של רדי מכניס אותו פנימה, מקבל אותו שוב לביתה, והביתה החוצה. של הכוונים המיוחדים. הכוונים הפחות מהירים. הכדור הזה נעצר אצל חיימוב, מהלך מחוכם של פריצה ושל דבור, אבל דבור בסוף... הם היו, כבר היו, אבל לא 3-0. הקבוצה שמרבה לכבוש יותר מכולם, כובשת גם עכשיו. אז הנה, מתקנים את ה... זה הופך ל3... הוא בצד ימין אצל מיכה. זה לצד השני, אלטמן! גורש בהצעה! מיכה מכניס את הכדור הזה לזהבי, עוקף את גורש ושם את זה בפני! ועכשיו הכדור אצל מיכה וזהבי ברחבה, והנה הכדור אצל רדי. ההרחקה של מישון, ויש כאן כדור עונשין מ-11 מטרים. סכנין מביסה את הפועל תל אביב 4-0. דדי בן דיין עם הרביעי. רדי גורש בדרך. מיכה מקבל את זה, הנה בא זהבי, כדור מצוין לפריצה. פריצה משאיר את זה למיכה, והנה השלישי של מכבי תל אביב בסיומה. זהבי מקבל את זה, בן ארוש, פריצה ברחבה, גם זהבי. פריצה,
עוד פעם פריצה, והפעם זה נכנס. כדור רוחב מצוין של עומרי בן הרוש, תנועה טובה מאוד לקצר של פריצה. הנה, הנה אלברמן, הנה אלברמן, הנה אלברמן, וזה... ייני, בולסן, משאיר את הכדור הזה למיכה, הניסיון של רדי. איתן טיבי, תח ימינה לייני. עכשיו הכדור אצל מיכה, שלושה צהובים, רדי! איזה קור! איזה קור! רדי. עבר מיכה מול סן, פריצה ברחבה ומיכה משתחרר ואיזה פספוס פריצה איזה כדור נהדר לזהבי הנה אלברמן יכול להוציא עכשיו את ההתקפה של מכבי תל אביב שולח את הכדור הזה לעבר מיכה ומיכה מקשיט והכדור ברשת איזה מיכה הכובש של השלישי בדקה ה-80 ועכשיו זהו זהבי וניצן מצליח לעדור אולי דורה הכדור הזה עכשיו לקיואן קיואן משתחרר יפה פוגע בזיו משתחרר מצוין, ההזדמנות של הפועל חיפה, קורץ', 2-0! יוצא קדימה, חוזר היום להרכב במקומו של פלו, איזה כדור למושל, אבל הצלה גדולה של חואן פבלו, והכדור של סולארי לא... מושל נכנס לרחבה, גם קינדה, פלו מנסה, וחואן פבלו יורד טוב. עכשיו... פטים, ההגבהה הזו! איזה פוס! כדור הזה לעבר ורטה. ורטה עם ההקשתה, וחואן פבלו מוציא לקרן. כדור אצל סולארי. מול ייני. לתוך הרחבה. בלו משתחרר! אבל לא יכול לבעוט, הנה ההזדמנות של משה! חואן פבלו מציל, ואייבינדר מוציא לקרן, עוד איז... זו טעות, זו טעות, וזה יכול לעלות ביוקר, והכדור לפנים! וזה באג, בנה שחר! עבד, צריך לצוד את הכדור הזה. כדור טוב! מזרחי מעלה את הכדור הזה בדש פוגש אותו מעלה את ההתקפה הזו אולי זה יהיה עוד אחד זהו כהת וכהת ננסה בעיטה לשער מוצא את עכשיו סייף נסה להשתחרר לבעיטה ניסיון יפה חואן פבלו מצליח להדוף למה זהבי מכניס את הכדור הזה וזה בחוץ רדי, גם אייבינדר והנה בא הכדור של זהבי הצלה גדולה של קאלה אייבינדר החוצה זהבי עם הכדור החופשי היה גול האם הכדור עבר את קו השעה והנה מגיע הכדור הזה של זהבי ואיתמר ניצן מעלה וגם קרלוס גרסיה וגם בן חיים בתוך הרחבה והנה פריצה והנה השני בתוך הרחבה כל השחקנים של מכבי תל אביב שם לכדור הזה של רביבו 1-0 הפועל חיפה דריו פרננדז עם ההגבהה הזו אבידור קורץ' מנסה להגיע קיאנסקס החוצה למנגה ואחר כך מתחיל הבלגן בהגנה של מכבי תל אביב ובאג בדש כובש לא פנדל 100 נקודה לבנה 2-0 למכבי